שהיא בחורה חזקה ושהיא יודעת למה היא עושה את הבחירה שהיא עושה ושיש לה את האמונה הפנימית הזאת בשביל לעמוד מול האנשים האלה שלא מוכנים להקשיב. כל בחירה שקשורה לגיוס, בין אם זה בחירה להתגייס או לסרב או לצאת אל קב"ן, זה בחירה פוליטית. ורוב האנשים בארץ לא מכירים בזה, מתעלמים מזה. אנחנו רשת של סרבניות, אף אחת מאיתנו לא לבד. גם אם בתוך הכלא היא לבד, המאבק שלה הוא לא לבד. נועה לא צועקת בקול רם די לכיבוש. נועה אומרת שיש לה כרגע את הזכות, כמו לכל אחד אחר, לשרת את מדינת ישראל בדרך שלה, והיא מבקשת לעשות את זה בדרך של שירות לאומי אזרחי. הסרבנות שלה לא נובעת ממקום של בחירה, לא נכנסת לכלא מבחירה שלה, היא נכנסת לכלא מהמקום שצה"ל סירב לתת שירות לאומי על פי מצפון. זה מעורר השראה, זה נותן הרגשה שיש כוח, שאני לא לבד במאבק הזה, ואני באמת מעריכה בצורה מטורפת את כל מי שנכנס לכלא. זה באמת לא פשוט, וזה להקריב הכל בשביל מה שאתה מאמין בו. על כל סרבן שיושב בכלא, על כל סרבן, על כל סרבנית אמיצה כמו נועה, יש 10 או 20, או אולי אפילו 100 סרבנים אפורים שמגיעים לאיזשהו הסדר עם הצבא. מפעם לפעם הצבא נתפס על איזשהו דמות, כמו שנתפסו על הטליה, כמו שנתפסו על התמריות, והוא עושה מהם איזשהו סמל. אני לא כך מבין את המשחק של הצבא, אבל בדרך כלל הוא מעדיף להשתיק את התופעה, והוא לא רוצה להראות שיש בעצם המון המון אנשים שלא רוצים לשתף פעולה עם הכיבוש. אני מאמין שגם בסופו של דבר תנועות הסירוב יגרמו לזה שצה"ל יצא מהשטחים, מקווה שזה יהיה כמה שיותר מהיר. אני מאחל לנועה שהיא תעבור את תקופת הכליאה הזאת בקלות, שהיא תבין שזה בסך הכל עובר הכל, ושהיא תצליח להוביל לשינוי שהיא רוצה באמת.